שלום חנוך, תגיד שלום. שלום. שיסל, המפיק של התוכנית, אני יודע שהוא לא נראה כמו מפיק, אבל זה המפיק שיש לנו, עבור, עבור. קשה עד בלתי אפשרי להגדיר את צבי שיסל בהגדרה מצומצמת אחת. הוא עשה הכל, שיחק על הבמה ומול המצלמה, כתב, הפיק, ביים ומה לא. סלח לי אדוני, איך המים? בחמש דקות ראשונות כך, אחר כך נעים עוד. נו טוב, אז אני אכנס עוד חמש דקות. ראיתי ג'ינג'י, מקסים, כובש, רץ על הבמה, מתרוצץ כשחקן, כזמר, כמוקיון, וכבש את לב הקהל, גם בצחוקים וגם בשירה. שיסל החל את דרכו בלהקה צבאית, ואחריה השתלב במהרה בעולם התרבות והבידור הישראלי. הוא היה ממייסדי חבורת לולה מיתולוגית לצד אריק איינשטיין, אורי זוהר ואחרים, שיחד יצרו סרטי קולנוע, תוכניות טלוויזיה ומוזיקה. אני את אורי זוהר הכרתי אצל פשנל במרתף. הוא אומר, אתה רוצה להשתתף בסרט? אני אומר, לא זה סרט. הוא אומר לי, השכונה שלנו. יש לי הרגשה משונה מאוד שיש כאן ילדים בחוף. לא, על האי הזה אין אף אחד, זהו אישו מהם פרנס. לא, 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 קורט, יש כאן ילדים בחוף הזה, החוף אין השמן. זה היה קבוצה של כזה, של שחקנים, זמרים, במאים, כותבים קצת, אבל מעל הכל, הקטע של החברות, שהיינו חברים מאוד קרובים. אחד מסרטי הפולחן שיצרו יחד הוא כמובן הסרט מציצים. בשישים לשישי 72 נראה הנאשם מר אלטמן שהוא מציץ לתוך החור של המקלחות, של אנשים, וכל זאת בעין בלתי מזוינת. שיסל הקים עם אריק איינשטיין את חברת הגר שהפיקה בין היתר את אלבומיו של איינשטיין והיה מעורב גם בתעשיית המוזיקה. בסוף שנות ה-70 היה שותף להפקת פסטיבל נואבה. תמיד הייתה בו גם את האחווה הזאת וגם את הרוח שטות וגם את היכולת שלו לחבר ולאפשר מרחב בין אריק לבין אורי, תמיד הוא יכול היה לחבר בין כולם ברוח טובה. בשנות ה-80 העתיק את מגוריו לארצות הברית, וגם שם עסק בהפקה ובבימוי. אני נסעתי לאמריקה בשנות 80, וחזרתי לפה ב-87, 8. אז אני רואה תור ארוך, עומדים, אני עוצר את הרכב, אני שואל, חבר'ה, מה פה יש? אומרים לי, מציצים. אמרתי לעצמי, נו. ועכשיו תפס. בשנות ה-90 חבורת לול מתעדכנת, ושיסל לוקח חלק בפרויקט נוסף, עוד סרט פולחן, כבלים. What the fuck you looking at? You looking at me? No, Charlie. So you looking at Vicky? No, Charlie. What the fuck you looking at? Come on, come on, come on, Charlie. Leave him alone. He's your fucking cousin. I know it's my fucking cousin. I'm just asking. שיסל לא הפסיק ליצור והמשיך לשחק, להפיק ולביים גם לאורך שנות ה-2000. בדרך איבד את חברו הטוב אריק איינשטיין, דבר שהשפיע רבות על חייו. אני כל יום איתו עם אריק. לא, לא... אני באבל תמידי, בוא נגיד. הבוקר הלך צבי שיסל לעולמו, בן 75, בעקבות קריסת מערכות. הוא הניח אחריו את אשתו, שתמכה בו גם ברגעיו הקשים, נועה, ושני ילדים. הוא יצא בצורה שלווה עם המשפחה מסביבו, ואנחנו בשוק ועצובים מאוד. היה לו חיים מעניינים, מדהימים, סוערים, מצחיקים, מלאים ביצירה, מלאים באומנות. אנחנו היינו איתו, ואין כיף גדול מזה. זכינו. שיסל יובל למנוחות מחר בשעה 18:00 בבית העלמין בכפר סבא, ולנו, הציבור הישראלי, יישארו הסרטים, המוזיקה, התוכניות שיצר.